רעננה, תקועה. גם לכם נמאס לעמוד בפקקים? פרויקט הנת"צ תקוע כבר שנים, בגלל שמשרדי הממשלה והעירייה לא מדברים ביניהם. תוכניות המטרו גם הן תקועות, אבל לא רק בגלל הממשלה, גם בגלל עיריית רעננה. בשבילי האופניים מתוכננים כרגע רק שבילים היקפיים. ומה עם השבילים בתוך השכונות? ברעננה כיום יש קרוב ל100,000 תושבות ותושבים. אנשים טובים, איכותיים, שאוהבים את העיר שלנו. מגיע לנו פתרונות לתחבורה הציבורית. מגיע לנו לא לעמוד בפקקים. אנחנו חייבים להצטרף לפרויקט נעים בסופש. מגיע לכם, ראשת עיר שרואה את הבעיות ועובדת בכדי לשפר את איכות החיים שלכם, שלנו, של רעננה. אז תגידו לי אתם מוכנים לעוד 5 שנים שלא נקבל בהם תחבורה ציבורית נאותה? או שאתם כמוני וחושבים שהגיע הזמן להתקדם?